שלב, יאללה, תרביץ שחייה לשם ותחזור. למה? ככה. אתה רטוב, אז יאללה, כנס. שחה כמו שצריך. שחה. ככה. זה מה שאתה רוצה כאילו? כן, יאללה, לשחות, תראה לנו איך אתה שוחה. עמודה! רק שאני אעמוד ממש. עמודה! אתה שוחה כמו כלבלב. אני לא רוצה לשחות. למה? יאללה, עכשיו שחייה. לא רוצה. אתה עומד שם? מה? אתה עומד שם? כן. וואו. תיקעתי בענף. שלב.